אני לא רגיל לישון בתנאים האלה, אבל אם מפנקים אותי, אז עד הסוף. יצאתי לצלם סרטון בעיר טבריה, עיר האורות. האמת שאין לי כל כך ציפיות, כי וואלה לא הייתי בעיר הזו מכיתה ד', אז יצאנו אני ועוד כמה יוצרי תוכן סופר מדליקים, יחד עם אפליקציה בשם וואי טראבל, להראות לכם את העיר. בואו נתחיל. העיר טבריה נוסדה בשנת 20 לספירה על ידי הורדוס ונקראת על שם טיבריוס הקיסר הרומי. היא אחת מארבעת ערי הקודש ביהדות יחד עם חברון, צפת וירושלים, וזה בהחלט בהחלט מורגש כאן. הנה חומת טבריה פה מאחוריי. זהו, עד כאן פינת עובדות מעניינות, ובואו נמשיך. יער שוויץ, איזה מקום יפהפה, לא להאמין שזה בארץ. נמצא בין טבריה לפוריה, ובאמת יפה פה. וואלה, אנחנו לקחנו אופניים, הולכים לרדת את כל הדרך עד הכנרת, בערך משהו כמו 11 קילומטר, הכל בירידה. תעטו, כי זה מסוכן ויש מלא פניות. יאללה, יאללה. צהריים. 11 קילומטר אופניים, הגענו למסעדת גלי גיל, אני מת מרעב. מה אתם אומרים, נאכל איזה עגבניה? אין מקום בשולחן מרוב שיש אוכל. וואי וואי וואי, הגענו עכשיו לחמת טבריה ופגשנו את זיו המנהל האגדי של המקום. ברוכים הבאים. יש במקום הזה 17 מעיינות, זה מלא מעיינות חמים, ואנחנו בכל זאת באוגוסט. המעיין הכי חם 60 מעלות. יש להם איזה שיטה של קירור, אז יש גם מעיינות של 40 מעלות ומטה. אני אנסה להיכנס ל-40 מעלות, למרות שיש מצב התבשלו לי הוובוס, אבל בהצלחה. נסיים ככה את היום, ביקשנו יפה, אז פתחו לנו חוף ים פרטי משלנו, עכשיו הולכים לאכול, נראה לי אחרי זה כמה דרינקים על הבר, ויאללה בלגן. יש כאן מלא אופציות של לינה, החל מקמפינג על החוף ועד מלונות מטורפים. הפעם התפנקתי במלון חוף גיא. נכנסתי עכשיו למקום סופר מיוחד, מסעדה אסיאתית עם איזה 5 מטבחים, יש פה עלים. איך קוראים למסעדה? פגודה! פגודה, פגודה, יאללה, בסדר. וואלה, מסעדה נהדרת, נכנסנו גם קצת למטבח, בישלנו איתם. באמת דירוף, אחרי יום כזה אינטנסיבי, כיף לסיים את היום ככה.
חברים, אלה היו יומיים סופר מפנקים בעיר טבריה, מלא ספורט אקסטרים, אוכל טוב ומה לא. אני הולך לעשות הרבה סרטונים על הרבה ערים כאלה בעתיד, אז מוזמנים לכתוב לי בתגובות אם יש לכם בקשות לעיר ספציפית. פרגנו לי בלייק עם תגובות ושיתופים, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.